שלום, השם נתן, מה שלומך? מה שלומך? הנה, The City, הרפובליקה שלי שבניתי. הנה מה קורה פה. הכל נבנה לאט לאט, במחשבה, בטירוף, משהו משוגע. בוא נסביר לך איך התחלתי הכל. זאת עיר שאני מכיר סך הכל, כבר עבדתי עליה. אז אני אתחיל להסביר לך מה קורה פה. איך התחלתי בכלל, איך התחלתי להכניס כסף. אם אתה רואה, יש כסף, כסף זורם, יורד, זורם. אפשר לראות אימפורט, אקספורט, כמה יוצא, כמה נכנס. בגדול אני בפלוסים. האקספורט שאתה רואה שהוא גבוה זה בגלל שבניתי מלא דברים חדשים. תכף אני אראה לך. בקיצור, איזה יופי. אני יכול להראות לך גם וידאו כזה, איך עושים. איזה יופי, הרכבת נוסעת לאן שהיא צריכה. אללה, איזה יופי. איזה טירוף. לא משנה, עכשיו תכף תראה איך מתחילים הכל. בגדול, כדי לעשות כסף בפעם הראשונה, קראתי ובדקתי, והמפעלים הכי טובים להכנסה ראשונית הם של הבגדים, לייצר בגדים. אתה רואה, יש פאבריק פה. פאבריק זה התוצר שאתה צריך להכניס למפעל, ומה שיוצא ממנו זה בגדים. יש שניים כאלה, יש פה מחסן שכולל גם את הפאבריק שנכנס וגם את הבגדים שיוצאים מהמפעלים חזרה לפה, ובעצם יש לי פה את המשאיות שמשנעות את הכל, לוקחות הכל ומזיזות. חוץ מזה יש לי גם את המפעל אלכוהול, כן, אלכוהול. פה יש קרופס, שזה גידולים חקלאיים שנכנסים, אני שם אותם כאן, הם נכנסים ובעצם מתוכם מייצרים אלכוהול כמו שאתה יודע במציאות, וזה עובר למחסן הזה. הנה כל הכמות האלכוהול שיש לי, 280 טון, ואותם אני מייצא. פה יש לי מין, זה נקרא DO, Distribution Office, משרד הפצה, שבעצם המשאיות בפקודה מסוימת, יש מה שנקרא איפה שהן פורקות, איפה שהן מעמיסות, מכניסות את הדברים, חלק עובר גם לכאן. פה לצורך העניין אני מעביר את האלכוהול, זה האלכוהול שבעצם נכנס לי לתוך הערים שלי, הם מגיעים עד לכאן, גם האוכל מגיע לכאן, בגדים, אלקטרוניקס, ומכאן בעצם כל הרכבים משנעים, זה מגיע לפה, ופה יש לי את כל מה שקיים, ומכאן הם מעבירים את זה לחנויות שלי, אם זה לדוגמה small shopping center, כל מיני דברים, יש לך פאבים, יש לך כל מיני שטויות, זה לא זה, הנה זה מסעדה עם אלכוהול, פאב יותר נכון. זה בעצם distribution office של הרכבות, שזה בעצם אני אומר להם איפה להעמיס, איפה להוריד, גם וגם וגם. אז בעצם מה שאני התחלתי לעשות זה את המפעלים האלה, הוספתי כאן גם תחנת אוטובוס כדי להביא את העובדים. יש פה תחנה סופית של אוטובוסים שמתדלקים, וככה הם מתזמנים את הנסיעות שלהם. פה יש דלק, שאם אני אעשה לך מבט של קרקע, אז אתה רואה את הצינור דלק שמגיע לכאן, וזו תחנה בעצם שהרכבת מגיעה, ופה היא מוציאה את הדלק. כיכר גדולה שעשיתי. יש פה הרבה תנועה, אז צריך שיהיה הרבה כבישים כמו שצריך. וזאת העיר הראשונה שבניתי בעצם, שבניתי אותה בחוכמה מטורפת, עם המחשבה העצמית שלי, שבעצם יש לי פה מרכז של תחנת אוטובוס, פה אתה רואה את כל העובדים שמחכים, פה יש תחנת רכבת, גם עם הרבה עובדים, הם נמצאים במרכז והם צריכים להיות במרחק מסוים בעצם מהבנייני מגורים, זה הבנייני מגורים, כאן גרים 198 אנשים, רשום עובדים, אבל זה כולל גם ילדים, הנה תינוקות, 28 תינוקות, 49 ילדים, אנשים בוגרים מעל 21 פלוס. יש כאן גם בתי ספר, יש פה מרפאה, יש פה פאב קטן, מגרש ספורט לספורט. פה יש את הקנדי גארדן, שזה בית ילדים, כאילו גנים. ופה יש סקול, בית ספר שהם לומדים. כמובן שבהמשך גם בניתי אוניברסיטאות, פה יש טכניקל אוניברסיטי שהם לומדים ואז יכולים
בעצם לעבוד במשרות שמתאימות. יש פה גם כן איזה משהו שקשור פה יש לצורך העניין לפרסום לתיירות, בית של אומנות ועוד gallery of art, ופה יש secret policy שהיא בעצם נכנסת לבתים ואומרת לי מה האמינות של האזרחים, זה האמינות שלהם שזה יחסית טוב, שמחה שלהם שזה יחסית נמוך. אם תראה בעיר אחרת, פה יש לי עוד עיר, זאת עיר בכלל מטורפת שעשיתי של השירים כזאת, שיש להם גם מכוניות, חניות. בוא נראה מה השמחה שלהם, אתה רואה, יותר גבוהה, יש להם בתים פה יותר ברמה גבוהה, יש להם תיאטרון, פה יש עוד עיר גדולה וכל מיני אטרקציות, יש פה גם אוניברסיטה ויש פה כל מיני משחקים שכרגע, הנה יש פה 5 אנשים, פה אין, אז זה נחמד, ובעצם ציר מרכזי שמחבר את הכל, איזה יופי. אז אני התחלתי בעצם כדי להרוויח כסף ראשוני, זה היה המפעלים האלה, מה שאמרתי לך, בגדים ואלכוהול. אחר כך, מה שהתחלתי זה אויל, שמן, נפט. זה בעצם המשאבות נפט. מוציאות את הנפט, מעביר את זה למכל הגדול הזה, ומהמכל הזה בעצם זה זורם, אתה רואה, בצינורות, עם משאבות. הנה, תסתכל, עכשיו זה מתחת לאדמה, מגיע בעצם למפעל שמייצר פיול, דלק וביטומן, שזה התוצר לוואי של הדלק, שגם הוא נמכר במאוד יקר. מכאן זה מוזרם בעצם למכלים האלה, פה יש את הביטומן ואת הפיול, וכאן יש תחנה עם יונתן, הוא רוצה שאני אראה לו. אתה מראה לו את זה במסך? כן, הוא רוצה לדעת. עכשיו פה יש תחנה של רכבות שהיא בעצם עכשיו היא אוספת את הביטומן ואז היא מייצאת את זה או דרך הזה, דרך הגבול. יש לי פה גבול סובייטי שזה כסף סובייטי, יש לי כסף סובייטי ויש לי דולרים. כרגע זה מייצא בכסף סובייטי, והדלק אני מעביר אותו בעצם לגבול הראשי שלי שהוא גדול יותר, ופה אני מייצא גם לצורך העניין, פה אני אוסף גם כימיקלים, זה למפעל אחר, אבל בעצם פה מגיע הפיול וזה מיוצא לכאן. יפהפה. אז התחלתי עם זה וזה והכסף זרם טוב, ואז התחלנו לייצר אחר כך את האיירון. לא, קודם כל עשינו פחם, מפעל פחם. יש לך פה מכרה פחם, קואל מיין. הקואל מיין פה, הקואל אור, שזה התוצר של המכרות, מגיע לכאן למין, איך אומרים, storage, אחסון. אוקיי, מכאן זה עובר למפעל processing plant, שזה בעצם תהליך שלוקח את הפחם מהמכרות ומעביר אותו תהליך לפחם לשימוש תעשייתי. זה עובר מכאן לכמובן אחסונים גדולים של 5,000 טון. 2 מיכלים יש לי פה, 2 מכרות, 2 מפעלים. פה יש לי תחנות כוח שמשתמשות גם באותו בעצם פחם ומייצרות לי חשמל. בהתחלה חשמל הייתי מייבא מבחוץ, מהגבול. כרגע אני משתמש בחשמל עצמאי, ככה שאני לא משלם על זה. מכאן הרכבת אוספת את הפחם ומייצאת אותו בעצם למפעלים האלה. פה יש לי פחם ופה יש לי איירון, ברזל ואיירון בעצם הולכים לבית חרושת של הפלדה. פלדה צריכה בעצם את הברזל הזה ואת הפחם, ומזה יוצא תוצר של סטיל, פלדה. ומכאן זה ממשיך. קודם כל את זה אחסון אחד שאני מייצא, וזה אחסון שאני גם מייצא. כשהוא מגיע ל-90% כדי שלא יתמלא לי, אז אני חייב לייצא אותו, אחרת העבודה במפעל פשוט עוצרת, כי אין להם מקום לייצא את הפלדה שמיוצרת. וחלק מהפלדה פה עוברת לעוד מפעל שמייצר לי אלקטרוניקס. ופה בשביל אלקטרוניקס אני צריך פלסטיק
ופלדה וכימיקלים. כימיקלים אני כרגע לא מייצר, אז מה שאני עושה, יש לי סטורג' כזה של כימיקלים, שגם האלקטרוניקס, בעצם מה שיוצא לי, וגם פלסטיק. פה יש לי פלסטיק, פה יש לי סטורג' של פלסטיק ווייסט, שזה בעצם פסולת למחזור של פלסטיק שאני מייבא עם הרכבת. זה מגיע לפה ובעצם נכנס לכאן, זה האימפורט, זה מה שאני צריך, ומפה אני מייצר פלסטיק, זה כל מה שצריך. פלסטיק עובר לסטורג' והסטורג' הזה מעביר בעצם למפעל הזה, ומפה יש לי אחרי זה אלקטרוניקס שהם הרבה יותר יקרים במחיר. אתה יכול לראות בגבול עצמו, איזה יופי, הגבול כאן מראה לך את המחירים של כל הדברים, אם זה אלכוהול, אלומיניום, כל מיני דברים, לצורך העניין קרופס, גידולים חקלאיים, אלקטרוניקס כאלה. אני מייצר אלקטרו קומפוננטס, לא עדיין לא אלקטרוניקס, זה השלב הבא, האלקטרוניקס, שזה צריך את האלקטרו קומפוננטס גם. אבל תראה את המחיר מאוד יקר ואני מייצר אותו. אני מייצא את זה, אני מייצא אלומיניום גם, אני מייצא גם את הבגדים וגם אלכוהול. כשיש לי עודפים אני בעצם מייצא אותם, כי אחרת גם המפעל נעצר. אני מייצא גם פלדה, פלדה פה, וגם אני מייצר מכני קומפוננטס, שזה גם כן מפעל נוסף שמשתמש בפלדה, שהוא נמצא כאן, לא ראיתי לך אותו. אתה לוקח פלדה ומייצר מכני קומפוננטס, כאן יש לי גם וגם רכבת שבה אוספת. וכל זה אחראי ה-Distribution Office, משרד הפצה של הרכבות, שגם מייבא לי את הכימיקלים בעצם. אתה רואה, אתה מכוון לו מה אתה רוצה. הנה זה ה-Custom House, זה בעצם הגבול. משם אני מייבא כימיקלים, מייבא פלסטיק ווייסט, ואני מייצא את כל השאר, שזה אלקטרוניקס, פלדה, זה הפלדה וזה המכני קומפוננטס, צורך העניין. יפה, מפה לשם גם התחלנו לעשות חקלאות, שבעצם יש פה כל מיני חוות שבניתי, גדולות, בינוניות, ויש לך חווה גדולה שעשיתי, כי רציתי הרבה מכונות, שזה טרקטורים, חורשות כאלה, שחורשות שהתוצר מוכן, ומסעיות שאוספות את זה. לצורך העניין אתה יכול לראות פה שהוא עכשיו חורש תבואה, Harvesting Progress 42%, וכל התוצרת החקלאית פה מתמלאת, ועוד מעט תגיע המסעית ותעביר את זה לכאן. הנה המסעית, בוא נראה אם נכנסת לכאן. לא, הולכת למקום אחר, לא משנה, אולי לפה. ואז בעצם היא לוקחת את זה מכאן. בוא נראה, הנה היא נכנסת, עכשיו אפשר לראות את המסעית שהיא ריקה, אפס מהכל. היא נכנסת והיא בעצם ממלאת את הכל בתבואה חקלאית. ה-13 טון הזה עובר לפה, שבעצם מעביר את זה למיכל הזה. כרגע יש לי פה 200 טון. בשלב מסוים, כשזה עובר אחוז מסוים, תבוא רכבת שמעמיסה את כל הטונות, בערך 700-800 טון, ותעביר לי את זה בעצם עד לכאן, שפה יש לי גם 2600 טון, שזה משמש בעצם את תעשיית האוכל שלי. זה תעשיית הפאבריק, זה בעצם הבדים. לצורך העניין כותנה למשל, אז הם לוקחים את הכותנה מפה, הנה המסעית לוקחת את הכותנה, היא לוקחת פה אוכל, בוא נראה מה זאת, לוקחת גם אוכל, אבל הם יכולים לקחת מפה את הפאבריק. פה יש לי פאבריק פה, אני רואה שאין כל כך הרבה, אבל פה יש מספיק. פה יש לי 400 טון של פאבריק שמשמש תעשיית הבגדים. ופה יש תעשייה של פוד פקטורי, לוקחת את הקרופס ומעבירה את זה לפוד, ואז עובר לכאן. וגם פה יש רכבת, הנה יש רכבת פה שמעמיסה אוכל עכשיו מכל מיני סוגים, ובעצם תעביר לי את זה למחסן המרכזי, שבעצם ממנו זה מתפרס לכל הערים הגדולות האלה. הבנת? בשלב מאוחר יותר בניתי עיר נוספת, רק כרגע רק לטובת הפחם הנוסף שהיה חסר לי לתעשייה של הפלדה, כי בניתי שני מפעלים וזה לא הספיק לי. אתה רואה, יש לי כבר נמוך פה יחסית. יש פה עוד distribution office, יש פה הרבה רכבות שיוצאות וממלאות את עצמם כאן ויוצאות. ויש פה כביש גם שמגיע, כמובן רכבת, זה רכבת נוסעים, היא כרגע הורידה את כל הנוסעים, אתה יכול לראות אותם רצים לעבודה.
ופה תחנת אוטובוס. אתה יכול לראות שהרכבת גם פה היא תת-קרקעית, עשיתי אותה מתחת למים, לא רציתי גשר, כי גשר לא יכול לעשות כזה סיבוב חד. לא הייתה לי ברירה אלא לעשות את זה מתחת למים. אני מקווה שבעתיד שנבנה נמל זה לא יפריע לרכבות להגיע פה, לאוניות, סליחה. אני ארצה לייצא באוניות. זהו, אז זאת העיר, ופה גם בניתי עוד עיר, לא עוד, סליחה, מפעל של איירון, ברזל, שגם כן לא הספיק לי. בניתי עוד מפעל ליד מכרות. עכשיו אתה צריך לראות איפה יש לך. יש לך פה מפה, אתה עושה מחקרים, בהתחלה אין לך את זה, אבל זאת המפה בעצם. ופה אתה יכול לראות איפה יש לך כל מיני משאבים. איפה יש כועל, כועל זה הפחם. ברזל, ברזל יש לי כבר פה ופה. מפעלים, פה ופה עשיתי, יש לי עוד פה בעתיד. יש לי את השמן שכרגע פה, הנפט הזה עושה. יש לי את האורניום, שזה יותר מאוחר, שלב יותר מתקדם, שאפשר לייצר חשמל ברמות מטורפות. יש לי פה את הבוקסיט, שמזה מייצרים בעצם אלומיניום, שזה גם תעשייה מאוד טובה, מאוד רווחית. אתה תראה, יש לי פה שתי מכרות, המכרות פה עם מכשירים, כמו שאתה רואה, שגם אותם אני קונה. לצורך העניין זה דברים שאני קונה, אם אני רוצה אני הולך לפה, אני קונה זה, כרגע זה מלא, קניתי את הכי טובים, הכי יקרים, אני תמיד הולך על הכי יקר, הכי טוב. הנה עוד עובדים הגיעו, תראה איך הם רצים כמו עכברים לעבודה שלהם. איזה עבדים טובים. אתה רואה? הולכים חלק לפה, חלק לפה. כרגע הם הולכים למפעל הסופי שמייצר לי את האלומיניום הסופי. לפני זה יש לי, כמו בפחם ובברזל, יש מכרה, יש אחסון. מהאחסון עובר למפעל שמייצר בעצם את התוצר הסופי לתעשייה, ראו, בקסיט ובקסיט. הוא מייצר את הבקסיט, הבקסיט מאוחסן פה. הבקסיט עובר למפעל הזה, שממנו גם אני מביא לו כימיקלים, וגם פחם, וגם מים, והוא מייצא לי, שים לב, את האלומיניום אוקסייד, שזה לא האלומיניום הסופי, וגם סאביג' טנק, זאת אומרת זה מים מזוהמים, 70% זיהום. את הזיהום הזה כרגע, אתה רואה צינורות, אני שולח לכאן, לים הזה, איפה שאין כרגע אף אחד. זה לא הכי טוב, יש גם מפעלים שיודעים לקחת את הזיהום הזה, כמו שעשיתי פה. זה Savage Treatment, בעצם זה לוקח את המים המזוהמים, Savage Tank, אתה רואה? עם כימיקלים, ובעצם זה מייצא את זה בזיהום הרבה יותר נמוך. אם הזיהום היה פה 50 בערך, פה הוא יוצא 14, ואז יוצא בעצם לים, מושלך לים, פחות מזוהם. אז כרגע פה אין לי את זה, לא מעניין אותי, כי כרגע זה לא מפריע לאף אחד. אוקיי, אז מכאן זה בעצם עובר האלומיניום אוקסייד מאוחסן, זה תמיד עדיף לאחסן שיהיה כמות גדולה, ואז מגיע לכאן, ואז כמו שאתה רואה, Correct Production Percentage 100% ייצור, שזה מצוין, זה הרמה שאתה צריך להגיע, וזה תלוי גם בנאמנות ובשמחה של האזרחים. אם הנאמנות והשמחה נמוכים, האחוז תפוקה מאוד נמוך. זהו, ולפה בעצם עובר האלומיניום, וגם מפה יש לי רכבות שאוספות את זה, הכל עם רכבות. פשוט מטורף. השלב הבא, עכשיו אנחנו נתכנן אותו. זהו עד כאן, מקווה שנהנית.